לחקירה עולה כי רוכב האופנוע החל במרדף אחר רכבו של הקורבן, כל זאת על רקע ההתעמתות במהלך הנסיעה. הרוכב האופנוע סיכן את חייו, סיכן את חייו של הקורבן, וכן סיכן את חייהם של משתמשים בדרך. במהלך המרדף גרם נזקים לרכב מספר פעמים. כמו כן, על זאת הוסיף ואסף אבן בצד הדרך, חזר בפראות אחרי רכבו של הקורבן, עידה את האבן לשמשה. בנס לא נגרמו נזקים בנפש או בגוף חמורים יותר. בלשטח ענת מוריה ביצעו פעולות לזיהויו של החשוד, הובילו למעצרו. לאחר מעצרו נחקר על ידי חוקרי תחנת מוריה. מעצרו הוארך מעת לעת עד להגשת כתב אישום על ידי פרקליטות מחוז ירושלים.